שלום, כולם, כאן בועז, ניה, פיילר, מה שלומכם? עם המסר האסטרולוגי השבועי, השבוע שבין ה-25 לשני, מהי כבר? 2020. אז מה שלומכם? יאללה, שיעבור כבר. אין לי כוח כבר להיות פה בבית! בא לי אנשים, בא לי בתי קפה, בא לי לצאת בלילה, בא לי. אבל בוא נדבר על מה שחשוב כרגע. זה מה שחשוב כרגע. קודם כל יש לנו מצב מתמשך בשבוע, שבועיים האחרונים וגם השבוע, שווסטה אלת היש הקדושה, הייג'יה אלת התיקון, ההיגייני, הבריא. וונוס אלת האהבה ומערכות היחסים והערך, יחסים שלנו גם עם החומרים, הגשמים, כדור הארץ, עם האדמה, נמצאים כולן יחד במזל תאומים, במשולש למאדים בדלי. מה שהדבר הזה מבקש מאיתנו באמת זה להתרכז בריפוי ולהיות באמת נאמנים לריכוז הזה של הריפוי, של מערכת היחסים שלנו, עם הכדור, עם האדמה, עם אנשים. בעצם אחת הסכנות הכי גדולות כרגע היא פילוג. אחת הסכנות הכי גדולות כרגע היא תוצאה של פחד של קבוצה אחת מקבוצה אחרת. ואנחנו צריכים וצריכות לעשות מה שאנחנו יכולות בחיים האישיים שלנו כדי להביא את הקירוב הזה. לעבור מעבר ל... פילוג גם בחיים האישיים שלנו. לפעול כדי שהיציאה הזאת מהמשבר לא תחזיר אותנו לשגרה שהיינו בה קודם, ובטח ובטח לא למקום עם יותר פחד ויותר שנאה, אלא אל מקום יותר אמיץ, יותר מלא אהבה, יותר מלא חום, יותר מלא אור. זה יותר קשה להיות טובים, הרבה יותר קל לקרוס, הרבה פחות בריא, אבל הרבה יותר קל לקרוס. איך אומרים בלעז? It takes a good human being to suffer ignorance and smile. בעברו היה זה משפט סקסיסטי שאמר It takes a gentleman to suffer ignorance and smile. זה לוקח אדם בעל אמות מידה ערכיות ומוסריות גבוהות כדי לסבול בורות ולהצליח לחייך. וזה מאוד נכון. ולא מדובר פה בנימוס הבריטי גרדה. מדובר פה ביכולת להתעלות מעבר לכעס ולרצון לחנך. או להוכיח את צדקתי. והרבה פעמים הכעס הזה גדל ככל שמישהו קרוב אלינו יותר. ותראו כמה שנאה וכמה כעס יש למשל בין שני פלגים דתיים, או שני פלגים פוליטיים, או... הם נמצאים באותו תחום, הם חשוב להם אותם הדברים כמעט, אבל לא, הם שונים, אחרים רעים, אנחנו הטובים. קצת אינפנטילי. אז להיות נאמנות לריפוי מערכת היחסים שלנו עם עצמנו, עם העולם, עם החומר, עם בני אדם. יום ראשון, ה-26 לחודש, מרקורי, כוכב התקשורת שעושה הרבה השבוע. הסיפור של השבוע הזה הוא מרקורי, כוכב התקשורת והניווט שלנו. הוא עושה מרובה ליופיטר ולשבתאי. עשה כבר מרובה לפלוטו. אבל הוא עושה מרובה לפלוטו, ליופיטר ושבתאי. בעברית, זה זמן שגם אנחנו עלולים לקפוץ קדימה מהר מדי, לעשות החלטות חפוזות, להתרחב מהר מדי, לשחרר מהר מדי, ולשלם על זה את המחיר אחר כך, להגיד, רגע, אולי זה היה מהר מדי. אולי אנחנו צריכים רגע לעצור. יש פה עניין, אם לעשות דברים נכון, גם עכשיו שדברים נפתחים, לא לשגות באינפנטיליות ולעשות את הכל מאוד באחריות. יום שני, ה-27 לחודש, מרקורי עובר למזל שור לכמה השבועות הבאים. בשור כל הקצב הופך להיות יותר איטי ונעים, ויש פה דגש על פריון וסיפוק.
זה זמן מאוד פורה, אני שמחה שאנחנו נכנסים אליו. יום שלישי, 28 לחודש, הוא יום רגיש. הוא יום רגיש, הירח מרובה לחירון, ומרקורי במרובה לשבתאי. זה יום שיותר קשה בו לוותר רגשות, יותר קשה בו להרגיש בטוחים במסרים שאנחנו מעבירים. ולכן אם אתם צריכות או צריכים לחתום על חוזה או לדבר על משהו חשוב, תדחו את זה בכמה ימים. יום רביעי, 29 לחודש, יום שצריך להיזהר בו מדרמה ורגשנות יתר. לא בעצם לתת לרגשות שלנו לנהל אותנו באותו יום. אנחנו כולנו יכולים להיות טיפה יותר אינפנטילים ודרמטיים בזמן הזה. וה-30 לחודש הוא יום שאנחנו צריכים מאוד להקפיד להיות ברגשות מאוזנים. מה זאת אומרת ברגשות מאוזנים? רגשות שהם לא גבוהים מדי, ג'ורג'יה, נכון? שלום גם לך, שלום. את רוצה לבוא און-קאם או שאת רק בעמדת הבמאית? ומצד שני, לא להיות שופטות קפוצות תחת. אני ידעתי שתהנו מזה מהמילה הזאת, קפוצות תחת. הנה, אמרתי את זה שוב. אלא באמת להרפות. להרפות ולחייך. זה חשוב מאוד ב-30 לחודש, שזה יום שצריך להיזהר בו מקונפליקטים יותר, במיוחד על נושאים של אגו וכבוד, במיוחד עם ילדים או אוהבים או אבא. יום שישי הראשון למאי, חג הפועלות והפועלים, yes we can. מרקורי בצמוד לאורנוס. אם יש זמן בשנה שבו רעיונות מבריקים, פריצות דרך, גאוניות, שינוי של מחשבה, של תפיסה, של תוכנה, זה השבוע וסביב יום שישי. זה הזמן להיות הכי גמישות וגמישים שאנחנו יכולים עם הדרך שבה אנחנו מנווטים את החיים שלנו, עם הרעיונות שמדריכים את הדרך הזאת, עם המילים שלנו, עם הקונספטים והמידע שאנחנו סופגים ומאמינים בו. לעדכן את התוכנה הזאת, לעדכן, ללמוד דברים חדשים. זה הזמן ללמוד ולשנות כתוצאה מהלימוד הזה, לעדכן כתוצאה מהלימוד הזה. זה גם ימים טובים, כבר מיום שישי ואילך, גם יום חמישי כבר בסדר לזה, אף על פי שהוא יום קשה, לחתימה על חוזים חדשים. אנחנו מתרחקים מאותו מרובה לשבתאי, נכנסים לצמידות עם אורנוס, ובדרך גם כן לצמידות עליונה עם השמש. זה שיא המחזור של מרקורי, זה כמו ירח מלא בשביל מרקורי בעצם, שזה הימים, שבוע הבא, באמת לחתום עליהם, על הסכמים, לקדם דברים, לרוץ קדימה. וזה בשבוע הבא, כפי שאמרתי. היום הזה של יום שישי הוא יום עם אנרגיה מאוד מיוחדת. קודם כל, גם הירח יעמוד שם בערב מול מאדים, אז שם אנחנו צריכים יותר להיזהר מאגרסיות וקונפליקטים, וגם מתאונות בכבישים וכאלה. בכלל, לא להיות נחפזים מדי ביום הזה. אבל הירח יהיה על רגולוס גם כן באותו יום. זה זמן שבו דברים חשובים שיש להם איזשהו ערך נשגב, ערך אצילי, ערך נעלה, יכולים להתבשל בתוכנו, להתעכל בתוכנו, להיוולד בתוכנו בסופו של דבר. ולכן זה זמן טוב לעשות ככה קצת ויז'ואליזינג, קצת איזשהו טקס עם עצמכם בשישי שבת הזה, יום שבת עצמו. נראה לא רע, אני משהו מיוחד להגיד עליו. ויום ראשון, השלישי לחודש, להיזהר במערכות יחסים, אבל יום מצוין לעבודה ותקשורת. עכשיו, נראה לי שזה השבוע האחרון, אולי עוד שבועיים אני כבר ארים את המחירים שלי חזרה. מי שרוצה קריאה, מי שרוצה קורס עדיין ב-40% הנחה, ליצור איתי קשר, כל הפרטים בסוף הסרטון. ובכלל, כיף שאתם משתפים את הסרטונים האלה, שאתם מגיבות עליהן, שזה נחשף לעוד אנשים,
תודה לכם שאתן ושאתם תזכרו לחיות ללא פחד, ללא מורא, להאיר את האור שלכם כרגע, לא רק למענכם, גם למען אחרות, ליצירה של עולם טוב יותר עבור כולנו, יותר אוטופי, פחות דיסטופי. שנהיה בריאות ובריאים, שנחיה הרבה ונשגשג. להתראות.